לחיים, לחיים לברכה. אין אף יידיש לא? אתם אין אף עברית? אין יש כאלה חושת. יגיד לכם אין? עברית? עברית, אין עברית. ברב הרט אף יידיש, אחרן יידיש. אין עברית, נו. גוד, בסדר. מגבית נצייר למי, ביקשו ממני לספר סיפורים על הרבצן. אני יכול רק לספר סיפורים שאני שמעתי ממקור ראשון, או שאני הייתי שם מעצמי, כלי ראשון. הרבנית הייתה בכלל אישה פרטית, הכל היה בפרטיות. היא לא רצתה פרסומת, כי היא לא רצתה כבוד. בכלל הכל קוראו למלך פנימו. אחרי הפטירה שלה, בכלל גילו שיש יש, יש רבנית. אני זוכר במ"ם חס, בחור בית שבט, לפני 28 שנים, כשהיא נפטרה, אז בחורים שאלו, מי נפטרה? הוא הרבצן. רבצן, חנה נפטרה מזמן. מחמדין, איזה רבצן? אשתו של הרב. מה, לרב היה אישה? עד כדי כך. כשאני אומר את זה היום בסברת, מי שאומר ב-50 או משהו, כן, אני זוכר שהייתי בחור, באמת. אני זוכר כשהייתי בחור, אומר לי, באמת, שמעתי הרבצן. לרגע, מי זה הרבצן? עד כדי כך היא הייתה, אתה עיקר, אתה ראית אותה, הרבה אנשים ראו אותה, אבל האלו בכלל היא לא הייתה בתמונה בכלל. כמה שהיא לא הייתה בתמונה, היא הייתה בדיוק בסטוצח. למשל, באתי לבקר אותה עם האחי הבכור, הרב מישראל פלדבוש, יצחוק. אז דיברנו בדיוק שהולכים לקייטנה, הולכים להיות מדריכים בקייטנה, הוא מגיע צריך לשלופטרון, אנחנו אומרים, הולכים להתאוורר. אז היא אומרת, איך הגן ציור לרנט מזכנית איבר? היא הייתה בדיוק מה קורה, גם כל השנה לא לומדים מדי. נתחיל להתאוורר ממה, אתה עבדת כל כך קשה, אתה לא מצליח איבר, גם כל השנה לא לומדים מדי. היא ידעה מה שקורה בלי להיות. הקשר שלנו התחיל בכלל, זה בטוב שיזיין, שהרב בתור רמה שהגיע בפריז להביא את אמא שלו לפה, הוא הגיע באודו טוב שיזיין, חזר בכוף חסיב. טוב שיזיין א' כוף חסיב וגם טוב שיזיין. אז כשהוא היה בפריז, הוא פגש את אבא שלי, אבא שלי היה תלמיד בבית ספר של בן דוד של רב לייביק, רב זלמן שניאורסון, סבא של מנדל, היה לבית ספר ליתומי מלחמה. אבא שלי איבד את אבא שלו, אז הוא היה שם בזה. הקופונים, אימא שלו, אישה שאיבדה בר ושלוש בנות, שאלה את הרבי, היא רוצה לשלוח אותה שישאר במסגרת של ישיבה, שישים עליו עין. הרבי אמר, ודאי, כשהוא בא לפה, הוא קיים את ההבטחה שלו. אבא שלי אכל בבית של הרבי ורבצן, רק הוא והם, כל שבת 4 שנים. טוב, שינטס, יהוד, ידע לו, פידבייס, כמו בן משפחה. הוא לא פרסם את זה, זה לא ידוע. אני, במקרה, לפני כמה שנים נודע לי. הוא למד עם הרבי גם חברוסה, גם אורי. גם לא ידעת לו מזמן. ממישהו אחר שמעתי אחרי זה. בכלל, אבא שלי קיבל תשובה מהרבי ש... אם מישהו אחר מקבל את זה, כל העולם יודע עם זה. כשהוא פתח את השול באנטוורפן, אז הוא כתב לרבי שברוך השם הצליח לפתוח את הבית כנסת. והרבי לא ענה. בדרך כלל, כשאתה כותב לרבי בשורה טובה, הרבי עונה, או שמחתי לשמיע, או תחל הבשורות עבר, או למה אתה לא עושה עוד? עכשיו רוצה להגיד שעשית משהו טוב, מה חנוך? הוא לא ענה, ואבא שלי ידע שהרבי רואה כל מכתב, ואת השתי מילים, שמחתי לשמוע, הוא עונה תמיד. אם הוא לא ענה, יפייל, משהו פה לא בסדר. כשהוא בא לפה אחרי שנה או שנתיים, לפני שחזר, נכנס ליחידס. כנראה כל כך הפריע לו, כתב בפתק, למה הוא לא מקבל עידוד מהרב על בית כנסת שהוא פתח. כנראה שהגיע הזמן לגלות, הרב אמר לו, הולכו גבולט זול זין איסירוסי דה לסאטר. בעברית אומרים הפוך על הפוך. בכוונה לא עניתי לך שיהיה לך שכר מעצמך. לא שזה בא לסוס זה ולא ממני. זה בסוגריים. אחרי זה... מה? לכן הוא לא נתן לו עידוד, כי הוא רצה שזה בא מעצמו, לא שהרבא מודד אותו, שיסור סודר לסאטר. לא, לא שהרבא אומר לו תודה ושימשיך.
לכן הוא לא ענה לו. זה מה שהאבא שלי אומר, אני לא צריך מכתב, לא בלנק, לא חותמת, לא חתימה. הוא אמר לי את זה ביחידס, מספיק לי. לא צריך כל העולם לדעת. הרבה דברים הוא עשה שכל העולם לא יודע. הדשא פה ברכות בסמסמדי, 90% אולי לא יודעים. אנחנו יודעים שסמסמדי בא עם כנסת, מקדימה של גנדן אליין יש ריבוע של דשא, מקדימה של המזכיר יש ריבוע של דשא. אבל זה לא בא ככה, זה לא נולד ככה. פריד קרב בקנה את המקום בתוף שין, סמסמדי אורגינל. עד תוף שין חופה, שזה 25 שנה, שם שתי הדשאים האלה היו דומפס, בעברית אמרו מזבלה. היה שם היציע, אולי הוא זוכר? לא, איך לי, שאתה, לפני תוף שין חופה. אבא שלי הגיע מגרמן בן 30-31 והחליט שהגיע הזמן שלפני החדר של הרבה, פגן אליין, למלך מתאים שיהיה הוא יש גיפוץ לגרוז, דשא יפה כזה מצוחצח, חתוכי כמו אם אנחנו אומרים לבו, איך עושים את זה? הוא ראה במנהטן בניינים עם כאילו דשא וכאילו פארק אבניו וזה, מה ככה נעשה פה? הוא קרא לחברה איטלקית, להויר, שאלת לא היה ספיינשים, ושוואץ, אז לא יודעים מה שהם עושים, איטלקים לוקחים כסף, אבל עושים עבודה טובה. הוא אמר, הלכתי ל-Yellow Pages, מצאתי חברה, רוצו אז, לפי 59 שנה, $400. זה שווי של 4,000 היום, אבל היום 4,000 אתה לא עושה כלום, אתה צריך להסתיר יד. צריך להביא יש מאין, להוציא את כל הזבל. להביא כמה משאית עם אדמה, לבנות סמנט מסביב, קיר, ולנטוע, וקיטבר, $400. מאיפה לוקחים? כלומר, 10 שנים חסכתי, כל החסכונות שיהיה להם $200 בצד, מצאתי הכל. כבר תסתכלת מוחצפי עומדות, גם לי שלום, איפה? בליין של הלקח והלולב. אבל מה? הגיע לי שלום פוטוסן מנשן, אמרתי מינימום דולר. כמו שאתה אומר, תן לי 10 או 20, אל תתן לי דולר 2. תן לי משהו משמעותי. הוא רצה להסביר לי כמה זה שווי של דולר, מה שהרבה הזה כותב צ'ק עם .25 סנט, צ'ק. וכך הוא אמר לי. זאת אומרת, דולר היה שווי כמו היום 20 או 30, לא יודע, שווי משהו. ואחד נתן לו $3, הכת אחד, אחד האחים שהיה לו כמה דולר, עבד בשבילו, החבר שלו. הפונצ'ליין זה הסוף. כשהוא גם אמר את זה, היה יפה, מצוחצח, בא לשמואל לויטין, והיה פה 20 שנה קודם. ומי שום חוליש, הלכתי לבזבז כל כך הרבה כסף, קצת דשא מצוחצח, מי צריך את זה? צמן ציקות לשויסקיפלד, פתאום, זה לא היה חסר לאף אחד, אני פה, מאז ומתמיד, זה לא הפריע לאף אחד. קום תרזכון, הוא עושה לי הכסף עם האנשים, הון תועפות, אז הוא הלך לרבצן, הוא אמר לרבצן, רציתי לעשות משהו טוב, רציתי את כל החסכונות שאותו, קחתי עם האנשים כסף, והוא צועק עליי שבזבזתי כסף, זה לא צריך בכלל. היא שמה, כמה ימים אחרי זה, אמרה לו, מיין מנות גזוקט, פרבוס מחט מנשייכת את האנדרזייט. בעלי אמר, למה לא עושים גם בצד שני? כשהוא חזר עם התשובה הניצחת לסמסמדי, ויש לו חיטריק, הוא לא שאלה כמה דולר, הוא רץ מהר לפי שבא מישהו אחר גביר, גורארי או מישהו אחר שיש לו את כסף, הוא עשה מיד את השני יד הסוכה. וזה, ויש לו חיטריק שמע את זה, שהרב אמר, למה לא עושים את השני, אז הוא רץ מיד לעשות את השני. אבל זה זכות אבא שלי. זה לא רשום בשום מקום, זה לא בשביל שירשמו. כי אבא שלי איש מס. הוא עושה משהו בשביל לעשות. לא בשביל שירשמו את זה, ושיכתרו, שיגידו לו תודה. אפילו הרב לא נתן לו עידוד. תשבו מעצמו. הצורת הלבוש שלה והצורת הדיבור שלה היה מאוד אצילי של הרב עצמו. גם עם הקטנים היא דיברה מה שמעניין לקטנים, וגם הייתה אומרת לילדים קטנים, הייתה אומרת עיר. אף פעם לא הייתה אומרת דו, גם הייתי בן 8-9 עיר. פעם היינו בבית, המשפחה, הורים ואני ואחים, והיה שם צלחת מרכזית של, לילדים היא נתנה מיני מתיקה. להורים היה פירות, מזיינס, מה שנותנים למבוגרים, כיבוד, ולילדים היה, לא זכר מה, אבל זכר דבר אחד שהיה, שבזה היה סיפור, היה צלחת מרכזית של גלידה. והיא שמה לי בצלחת שלי. אמרתי לך, כן למנהלין. אז היא ענתה לי, אז ירוותנה מנהלין ואתי ניתנה מגינוג. אם תקחו לבד, לא תקחו מספיק.
אז אני אימצתי את זה, כשיש לי אורח, אני שם לו צ'ונט ככה, למה? אולי יש לו תיאבון, אולי הוא ראה, אבל הוא מתבייש. שיש עיר אם הוא לא רוצה, אבל אם הוא רוצה, לפחות יש לי את הפטיוניטי לאכול את זה. בפרט משקה, הוא אומר, תיקח לבד, לא תיקח מספיק. אני מוזג לך. אבל הוא לא מזג לי מספיק, אבל לא משנה. חיים, חיים. אתה צריך להגיד להפוך, אם אני לוקח לבד, תיקח את הכל. גלילה, מי לוקח את הכל? יש שם תמיד כלי קריסטל שמתאים לכל דבר, כל היה הכל. הייתה אומרת הכל דיפלומטית. סתם יש דברים קטנים, פשוטים. פעם היא הציעה לי אם אני רוצה תה, תה עם סוכר, עם חלב. זה תה עם חלב, איזה אנגלה של תה עשיתי. מי לא מנס גרופנה, רושי זה תה. אנחנו קראנו לזה תה רוסי. איך היא אמרה לי? אני לא יודע. אגיע, הייתה לה תמיד תשואה דיפלומטית על המקום. פעם שאלתי אותה, גם היא הייתה משחקת שח. בתור ילד, שאלות כמו שאני מצבתא. אז היא לא רצה להתגאות ולהגיד כן, ולשקר, בטח שלא. היא אמרה לי שאני אבין לבד. בכלל, אם ישפוך הפלק משפיל, נעשך שח. בכלל, במשפחה, היו משחקים הרבה שח. אני אבין יובין שהיא חלק במשפחה. גם כשאחי שאל אותה, אומרים, הרבצנו עשה את נפלאות הטבע בשמוס מתקינדה. סרדי אמרה, לא כל מה שאומרים צריכים להאמין. היא לא הכחישה, אבל זה לא נכון. יש לזה מקור מאיפה מגיע הבבא מייסא הזה. נישן מנדל עשה את השמוסן בכלל. אז שאלו אותו, מילא בלמוד את הידיה, דברים אחרים את הידי, היסטוריה, מאיפה את הידי נפלוס הטבע? הוא אומר, די רבצן, זין רבצן, אהבתם מדם. לנו יש רבצן אחד, כך אני אשמוע. זה שמעתי בניומין קליין. אביס מהפולמיר. נאין, זין רבצן. הרבצן זין אתם גאופן. כך אני אשמוע. כמו שיש שמועה, זה בפייר של ג'ם. לא היו ולא ניבו. הסיפור קרה, אבל זה לא, אבל לא איך זה קרה. אז זאת גאה בתין הלייברי מנהטן. היא אף פעם לא עבדה שם. אבל מאיפה מגיע השמועה? היא הייתה הולכת כמעט כולו ממאות של הלייברי, חונה שם, שם כמה שעות וחוזרת. ואדם הולך כל יום לאותו מקום, כמה שעות, לאיפה הוא הולך? לעבודה. הסיפור קרה שם בתור לקוחה. היא הייתה רואה את אותם אנשים קבועים. הלייבריאן, היית הלייבריאן, אני חושב שביקשה ממנו את הברכה. זה ציפור ידוע. היא אמרה לי להדליק נרות, בסוף היא בריחה שהדליקה נרות אחרי הזמן. אבל זה סיפור שקרה, אבל לא, לא שהיא עובדת שם. וג'אם כתוב שיש שם חדר פלאק, מיסיס שניוסנס רום. אבל הכל בג'אם מתועד גם בווידאו, גם בתמונה. פה אין תמונה. כי ואין. לא היה אבל אני רואה. אבל לא משנה, סתם יש הרבה שמועות שם הרבצן. אבל יש אחד שאומר לי, הוא לא ראה את הרבצן אף פעם. אבל הוא מכיר את התכונות שלה, שבטח היא כן עשתה נפלות, זה מתאים לה. קצת נפלות הטבע. נכון, מתאים לה, אבל הפוסטיבי שהיא לא עשתה את זה. אני נסעתי לברונואה, אבל גילנת השפרח. I didn't waste my time. אז הנה רבי גבולד. למד טס, השן הרבה, עברתי עם אבא שלי אצל הרבה. הרבה שאל את אבא שלי, ארבוס לנטן ברינואה? ואבא שלי ענה, נאין, דצווי אלטרה. הרבה נתן חיוך ואמר, ונבי לנג נמת אלטובר, וקום על זה הציגן לברינואה. אבל גלם את השפרח, איך את חושבה? לא, לא, בזבזתי את הזמן שלי לפחות שם. אבא שלי, היא שאלה את אבא שלי עליי, אבא הרבה שאל, ארבוס לנטן ברינואה, זה הוא שלמד לברינואה? הוא אמר, לא, שתי מבוגרים יותר. אז הרבה נתן לחיוך ושאל, הוא כמה זמן לוקח להתבגר? זאת אומרת, שהגיע הזמן שאני גם ילך. נו, אז נשלחתי לברונואה. ההורים שלי באו לרבה, באחד ההזדמנויות שהם באו לרבה, חזרו לבלגיה, ומיסטר פליין, היה להם טראפיק לנורק בהולנטונל, מישהו יודע מה זה? והם חזרו, נסעו למחרת. כשהם הגיעו בשלום, ביקשו ממני להתקשר לרבצן להודיע שהם הגיעו. הורים שלי.
התקשרתי, אז לא חושבים טלפון מיוחד בשביל זה, ודיברתי ממנה, תתקשר, תודיע לה. אז הודעתי לה, הדבר הראשון אומרת לי, אבא כנראה כואב לו שהפסיד יום עבודה. היא תמיד דואגת, דאגנית. למשל, מי שיודע, בממים היה את הכלב שהיה שומר על הבית. היא רצתה ביטחון, אבל היא סבלה מזה בו זמנית. היא אמרה לי פעם, כשלורד, לורד זה השם שלו היה. השם של הכלב היה לורד. כשלורד מתחיל לנבוח ביחד עם הכלב של השכנים מאחורה, הוא זה מחן לגנצי קנצרט. זאת אומרת שזה הפריע לה, אבל היא רצתה ביטחון. זה לא היה בבית כמובן, זה היה בחוץ תמיד. אבל עדיין, כשאבא שלי... תרגם לו אחרי זה, נו. כשאבא שלי נסע להשתדך בטוב שנחוף לארץ, לפגוש את אמא שלי, עליה שלום, אז הרבי שאלה אותה, יש לך מה ללבוש? ופרזנטים אומר, כן, יש לי חליפה, מצב טוב, הכל. כמה חליפות יש לך? אחד. מה אתה חיתן? אומרת, לא, לא, הבנות שמות לב. אתה תצא לפגישה, ואם ימשיך עוד פגישה, השלאפ אופן אמריקי עם חליפה אחת, משהו בא. יש לי בעלי חליפה במצב מאוד טוב, כבר לא משתמש בזה שנים, תיקח לך שיהיה לך עם מה להחליף. וזה עדיין במשפחה. לא יודע אם יש... חליפה של הרבה, לפני הנשיא, שהיא נתנה לו, שיהיה לו עם מה להחליף, שלגוון. צריך אחד האחים. לא יודע אם יש עוד אחד בעולם. אני לא יודע אם יש עוד חליפה בעולם של הרבה. זה במצב טוב דווקא. צבע כזה מאוד כהה, אבל דאבל ברסטד כמובן. תמיד רצה לבקש תמונות של הילדים. יש סיפור עם זלמן ג'אפי, הוא רוצה להראות את החוכמה של הרבצן, בו זמנית הוא מראה את הגאונות שלו. אתה מכיר את הסיפור? רב זלמן ג'אפי הוא היה דמות של סמסמדי, מי לא יודע מי זה. כשהוא בא לרבצן פעם, יראה לה את התמונות של הנכדים שלו. היא אומרת, אני יכולה לשמוע את התמונות? והוא אומר לה, לא, אלו אוריג'ינלס, אני אעשה קופיז, אני אתן לך. מה ענתה לו? את האוריג'ינלס יש לך בבית, את הנכדים. אגב, סיפור ששמעתי מכלי ראשון, רוח הקדש של הרבי עם זלמן ג'אפי. כשהרבי מ"ם דלת אמר להתפיס טניה בכל עיר בעולם שיש יהודים, הוא אמר לרבי שבמנצ'סטר, בעיר שלו, יתפישו ולא היום, הוא מאוד מחושב מסודר, כסף לא חסר לו, אבל הכל צריך להיות budgeted, מתוקצב. הוא לא יכין תקציב, הוא לא ידע מראש, הוא יכין תקציב, ייקח כמה ימים, יעשה דניה. הרבי לא יודע חוכמות, שלח לו צ'ק. הוא נעלב, הלורד מאנגליה, הרבי נותן לו כסף. כתב דיינגלד, מי מבקש לך לדבר? אז הוא ניגש לו עם גמן, במנצ'סטר, שהוא חי וקיים, והוא סיפר לי, זה כלי ראשים, הוא אמר לו, מה אני אעשה? לבלוע את הלבון, לקחת את הצ'ק, או לשלוח חברה לרבא? אני אעליב אותו, שאני מסרב לקבל. נתן לכאיר הרעיון גאוני. אמר לו, אתה יודע מה? אל תפרוט את הצ'ק. אל תחזיר לו, אל תסרב. אתה לא תקח את הכסף של הרבא? אל תיקח. אל תפרוט. הוא קיבל טלגרם תוך דקות אחודות, מברק, להויר שעוד לא היה אימייל. מהרבה, אם יבוא עליך שפיץ חבד, יגיד לך לא לפרוט את הצ'ק שלי, שים עליו בול בינלאומי, שלח אותו חזרה אליי. בול בינלאומי, שים עליו, שים את זה במטפה, שלח אותו חזרה. אז הוא מתבייש בזה, אני לא אומר בלי שם. אבל כי הרבה קרא לו שפיץ חבד, לא למל יוסה. אחרי זה אמר לי, בינינו, סוף סוף הרבה קרא לי שפיץ חבד. מה? היא אמרה לאבא שלי שבית, כמה שמשפצים אותו מבפנים, בחוץ הוא שיר לשער ישן ועלוב, שלא יזהו אותו בכלל שבפנים הוא יפה. היא קיבלה מאבא שלה, אני חושב, לא בטוח, אבל ככה היא אמרה לאבא שלי. אבא שלי באמת אף פעם לא החליף את הדלת של הבית החיצוני, הבית שלנו בבלגיה, כמה שבץ בפנים, מקדימה הכל נשאר ישן. כשההורים שלי התחתנו, היא קנתה סט של סכום כסף או ציפוי כסף ומזמלה מעץ, מתנה לחתונה, חדש. כשאחי הבכור נולד, היא קנתה לו עגלה. זהו, אני חושב שמיציתי,
עכשיו להגיד מי הרבצן זה אנשים יודעים יותר גדולים. הוא אמר שנגמר הזמן, כל אחד ידבר שעה, עד הבוקר יהיה פה. צודק. אני אגמור עם סיפור אחד. באמצע התוועדות, יש מספיק. בטוב שין למד דלת, בטוב שין למד דלת, אבא שלי היה צריך ללכת לפברנגל, באמצע פברנגל לאיזשהו מקום, ולא היה לו אוטו. אז הוא הלווה את האוטו מהרבצן. אז באנו לבית לקחת למפתח, וזה היה באמצע פברנגל, ופה יש כאילו all over כמו עכשיו, שומעים את הפברנגל, אתה זוכר? בבית הרבצן הייתה שמה את הרדיו, בלמד הממים היה רדיו WVD, אתה זוכר? ובתשע וחצי זה אוטו... WVD. הרדיו סטיישן, הפברנגל היה עובר לשם בתשע וחצי עד שנגמר. אז נכנסנו לבית, קחת למפתח, לבית היה רדיו אחד בסלון, פול ווליום, אחד במטבח, והרבצן שמעת את הפברנגל. קחת למפתח, נכנסת לאוטו, אבא שלי נצאתי איתו, שם את הרדיו, המשיך לשמוע את הפברנגל. טוב, שנזכה כולנו להיות חסידים, הלוואי כמו 10% כמו שהרבצן הייתה, אנחנו חייבים לה תודה שנתן לנו את הרבה, ובזכות זה כולנו פה עכשיו, ושמהירה יפגל לכל המאמן, ושיחי אדוננו, מרינו ורבינו, מלך המשיח לעילום ועוד. ישקייח לבנייח. By the way, said before about Ivrit, by these galas, you're not going to be able to tell the Rebbe to speak Ivrit. The Rebbe is going to speak Yiddish. You're going to have to sit with the transistors in your ear to hear the translation if you don't shape up a little bit in that regard. Remember the guys with the transistors in their ears.